אז כמו שיובל הציג, אני גם די אפשר להגיד תוצר של החינוך הקלאסי הזה של תלך תלמד עבודה בטוחה, תלמד מקצוע טוב, תמצא עבודה בטוחה ותפליג ככה בביטחון עד לפנסיה, וזה מה שעשיתי. וכשהשתחררתי מהצבא, הוריי אמרו לי, יש לך חופש בחירה מוחלט, אתה יכול לבחור ללמוד איזו הנדסה שאתה רוצה, לא מגבילים אותך בכלל. שני האחים הגדולים שלי, למי שתוהה, מהנדסים, הכתובת הייתה על הקיר, ובאמת בחרתי ללמוד הנדסה, ואז סיימתי תואר ראשון בהנדסה בבן גוריון בבאר שבע, והוריי אמרו לי שתואר ראשון זה נחמד, אבל בימינו זה כבר לא מספיק, נכון? אז המשכתי לתואר שני מנהל עסקים, ואז הלכתי למצוא עבודה טובה בטוחה, ומצאתי כזאת בחברה קטנה שנקראת אינטל, שמעתם עליה? אנונימית. ושם ביליתי 9 שנים מחיי. אני אומר ביליתי כי באמת ביליתי, מאוד אהבתי, מאוד נהניתי מה שעשיתי, עד שיום אחד כבר לא. וזה הוביל אותי לכל מיני תהליכים, לא אלאה אתכם בזה, אבל בסופו של דבר החלטתי לפני משהו כמו 13 שנים לצאת לדרך עצמאית, ומאז זה מה שאני עושה עד היום. אם אני חוזר לאותה ארוחת ערב, הסיבה שאימא שלי ככה התחילה לבכות, זה כי פשוט כמה דקות קודם לכן סיימנו לספר להם, להורים שלי, שאנחנו מתכוונים לעזוב את הכל, להוציא את הילדים מהמסגרות ולקחת את המשפחה ולצאת לטיול של שנה בעולם. וזה מה שנקרא, זה היה לגמרי מחוץ למה שאימא שלי, ההורים שלי תפסו כנורמליים, ולא רק הם, אלא הרבה מאוד אנשים סביבנו. ובאמת, כמה חודשים אחרי אותה ארוחת ערב, ככה היה נראה פחות או יותר הבית שלנו, כשארזנו אותו, זה נכנס לאיזשהו מחסן, ויצאנו בן גוריון יחד עם 3 בנינו, ויובל קודם דיבר על זה שאנשים כאילו רוצים להיות, לא רוצים להיות ממוצעים, אבל רוצים להיות נורמליים, נכון? יש פה מישהו שרוצה להיות רק ממוצע, רוצה שיהיו לו רק חיים ממוצעים, יש דבר כזה? לא ממש, נכון? ובאמת נורמלי זה בעצם איזו מילה שגויה שאנחנו משתמשים בה לתאר, אבל מה שבאמת נורמלי זה איזשהו ממוצע. ואני חושב שאנחנו מילדות מחונכים לגדול ולחיות באיזשהו דבר כזה שנקרא קאט הממוצעים. אתם מכירים את הדבר הזה? אנחנו מכניסים אותנו לאיזשהו שטנץ של איך דברים צריכים להיראות ואיך דברים צריכים להיות ומה אנחנו אמורים לעשות ואיך אנחנו אמורים לחיות. אני לא אשכח שהיינו באספת הורים ראשונה של הבן האמצעי שלנו, של ניר, אספת הורים ראשונה, כיתה א', והמורה מדברת איתנו על הישגיו הלימודיים של הילד, אם אפשר לקרוא לזה ככה, בכיתה א', ואז היא אומרת את המשפט, אבל יש בעיה עם הילד. מה הבעיה עם הילד? ואז היא אומרת לנו, הוא חולמני. וזאת בעיה, כי ילד חולמני, מסתבר, לא מקשיב, כמו שילד ממוצע בכיתה א', צריך להקשיב למורה ממוצעת בכיתה א', כדי שיגדל להיות אדם ממוצע במדינת ישראל. אז כמובן שלא אמרנו כלום לילד, כי אני לא חושב שיש איתו בעיה, הבעיה היא קצת בצד השני, אבל זה כבר שיחה אחרת, אבל זה חלק מאיך שאנחנו מתוכנתים. מרגילים אותנו לעשות דברים כי ככה זה, אתם יודעים, אנחנו עבדנו קשה כל חיינו, אנחנו הלכנו לעבודה שיש בה קביעות. אני לא אשכח שסיפרתי להורים שלי פעם ראשונה שאני הולך לעזוב את אינטל אחרי 9 שנים, אבא שלי הסתכל עליי, אמר לי שני דברים. אחד, אתה עושה טעות חמורה. 2, אני לא מבין איך אתה מוותר על הקביעות. לא הכרתי את המילה, מילה חדשה הייתה עברי. אמרתי לו, אבא, על מה אתה מדבר? אומר לי, נו, בהסכם הקיבוצי, מה הם חייבים לך? אמרתי לו, אבא, על מה אתה מדבר? איזה הסכם קיבוצי? זה הייטק, אין דבר כזה. אומר לי, נו, אז בחוזה האישי שחתמת איתה, מה הם חייבים לך? אמרתי, אבא, אין חוזה אישי, לא חתמנו על שום נייר. אמר לי, לא, בנייר שחתמתי. אמר לו, לא חתמנו על שום נייר. תקל עליי כזה מופתע, אומר לי, לא מבין על מה, לא מבין איך זה עובד. אמרתי לו, זה נורא פשוט. אם הם רוצים ואני רוצה, זה עובד. אם הם לא רוצים או אני לא רוצה, לא עובד. נכון? קביעות? היום? איפה זה? אולי בבנק עם משרד החינוך, אני לא יודע עוד איפה יש קביעות. אבל שני ההורים שלי, שהיו שניהם עובדי מדינה, זה מה שהם הכירו, זה מה שהם חינכו אותנו על פיו. לא שזה רע, אבל זה כבר לא מתאים למציאות של היום. אלן גודמן היא סופרת וזוכת פרס פוליצר לספרות, והיא עשתה איזשהו פרויקט מאוד מאוד מעניין. היא ליוותה אנשים לפני מוות, וברגעים ככה, בימים האחרונים שלהם לפני המוות, היא שאלה אותם איך הם היו רוצים לסיים את חייהם. והיא שמעה מהם הרבה מאוד מאוד דברים, ואז על בסיס הדבר הזה היא כתבה כמה דברים מאוד מאוד מעניינים, וביניהם את המשפט הזה. היא אמרה שנורמלי זה להתלבש בבגדים שקנית לעבודה, ולנסוע דרך הפקקים במכונית, שאתה עדיין משלם עליה, בשביל להגיע לעבודה שאתה צריך, כדי לשלם על הבגדים, המכונית והבית שאתה משאיר ריק כל היום, כדי שתוכל להרשות לעצמך לגור בו. לרוב האנשים זה נורמלי. וזה די מטורף, נכון? כשאתה חושב על זה.
אחת השאלות שאני שואב לשאול לאנשים בהרצאות, זה למי כאן יש איזשהו חלום. יש פה מישהו שיש לו איזשהו חלום? וואו. קודם כל אני רוצה להגיד לכם, אני חושב להכיר אתכם רגע. קודם כל תמחאו לכם כפיים, תכף תבינו למה. תמחאו לעצמכם כפיים. אני אסביר לכם למה. כשאני שואל את השאלה הזאת ברוב ההרצאות, אתם יודעים כמה אנשים מרימים ידיים? 3%, 5%. פה זה היה יותר מ-50%, עדיין יש על מה לעבוד, כן? אבל עדיין זה במשמעותית הרבה יותר מרוב האוכלוסייה. כי אנשים מפחדים לחלום. אנשים מפחדים לחלום, תכף נבין למה. ולפני כמה שנים היה בדמרקר איזושהי כתבה מעניינת שדיברה למה ישראלים, זה היה מחקר שנעשה רק על ישראלים, למה ישראלים לא מגשימים את החלומות שלהם. והנה התוצאות, אני אקריא לכם כי קשה לראות. אז 56% אמרו, אם היה להם יותר כסף, אז הם היו מגשימים את החלומות שלהם. אחר כך אמרו שהם מחפשים שמישהו שייתן להם הזדמנות, אם היו להם קשרים בפרוטקציה, אם היה להם יותר זמן, אם הם היו יותר צעירים, אם הייתה להם את ההכשרה, אם בן הזוג היה תומך, אם הבריאות שלהם הייתה טובה, אם היו להם יותר כישורים. ואתה מסתכל על כל הרשימה המפוארת הזאת של תירוצים, ואתה שואל את עצמך, מה משותף לכולם? זה הכל תלוי במה? במישהו אחר. אין פה שום דבר שכאילו קשור אליי. זה כאילו מקום שבו האדם אומר, טוב, החיים שלי זה מין משהו שקורה לי, אני כאילו לא שחקן פה, אני לא בעל השפעה כאן, אני לא קובע. וזה מטורף, וזה מטורף, ואנחנו עושים את זה כי ככה מחנכים אותנו, שהדברים כאילו קורים לנו, ואנחנו לא יכולים לקחת אותם, אין לנו את האחריות, אבל זה האחריות שלנו. אבל יש כמה סיבות שאנחנו מפחדים לעשות את הדברים האלה. סיבה ראשונה, כי אנחנו מפחדים ממה יחשבו או יגידו עלינו. אתם יודעים, אנחנו כאילו מאוד מאוד חשוב לנו איך זה נראה, ומה יגידו אחרים, ומה יחשבו עלינו. זוכר כשהייתי בכיתה ד', עד כמה שזה נראה אולי מוזר היום, כי המקצוע שלי זה לעמוד על במות, לדבר עם אנשים, להופיע בפני קהל, אני ביסודי אדם מאוד מאוד ביישן. כשהייתי בכיתה ד' זה היה עוד יותר גרוע. אני הייתי מסוג התלמידים האלה שאף פעם לא משתתפים בשיעור. מכירים את התופעה הזאת? כל אספת הורים, הייתי שומע עם ההורים שלי את המשפט, הכל סבבה עם הציונים שלו, אבל הייתי, זה המורה, את אומרת, הייתי שמחה שישתתף יותר בשיעור. אני לא הייתי מהאנשים האלה, מהילדים האלה. ואז מגיע כיתה ד', איזשהו שיעור, זה היה שיעור בערבית, המורה שואלת שאלה, ידעתי את התשובה, זה אף פעם לא הייתה בעיה, ידעתי את התשובות בדרך כלל, אף פעם לא הצבעתי, ומשום מה, מסיבה שלא ברורה לי עד היום, הצבעתי. עכשיו, המורה כל כך התרגשה מזה שהצבעתי סוף סוף, שכמובן מה היא עשתה? נתנה לי לדבר. ואז היא פנתה אליי, ואתם מכירים את הקטע הזה שיש לך כאילו מין... מה שנקרא, כאן תמו שידורנו לערב זה. בלאקאוט טוטלי, לא זוכר מה היא שאלה, לא זוכר מה רציתי להגיד, כלום, כלום. אני ממלמל איזשהו דבר שטות וכצפוי כל הכיתה, מה? מתפוצצת מצחוק. וכילד בן 10, בכיתה ד' אני מקבל עם עצמי החלטה באותו רגע, שבחיים, אבל בחיים, אני לא אדבר יותר בפני האנשים. וזה מלווה אותי עוד איזה 20 שנה, לפחות, אם לא יותר. וככה אנחנו הרבה פעמים מקבלים החלטות, כילד בן 10, מפוחד, מבולבל, וזה מלווה אותנו גם כשאנחנו בני 30 ו-40 ו-50, ואנחנו מפחדים לעשות, ואנחנו מפחדים לדבר, ואנחנו מפחדים להביא את עצמנו לידי ביטוי, כי אולי יצחקו עלינו, אולי יגידו עלינו שאנחנו לא נורמליים, אולי זה יראה לא שגרתי, או לא בנורמה של מישהו אחר. הדבר השני שמפריע לנו, זה שאנחנו מכורים לוודאות, וזה לא, זה כולנו, לכל אחד מאיתנו יש איזשהו חלק בפנים, זה כבר נושא להרצאה אחרת, אבל הוא נקרא אגו, שהאגו פה בשביל לשמור עלינו, ואחד הדברים שהאגו מכור אליהם, זה ודאות, ודאות, ודאות. ובגלל הצורך הגדול הזה בוודאות, אנחנו הרבה פעמים מסתפקים במה שצריך, ולא כל כך מסתכלים על מה שאפשרי. כי אנחנו כל כך צריכים את הביטחון ואת הוודאות, אבל אין באמת ביטחון, אין באמת ודאות בשום דבר. אתם יודעים, מי שחושב שעבודה קבועה זה, ובטוחה זה עדיין מתקיים היום, שישאל את עובדי טבע. לפני שנה וחצי, נכון? מי שעדיין חושב שעבודה בטוחה זה הביטחון שלו, שיקרא את הספר שקיבלתם מתנה להתעורר. אחרי הפרק הראשון, אתם לא תחשבו את זה יותר. זה פיקציה. נכון, גם כעצמאי אין לך ביטחון, אבל לפחות אתה לא משקר לעצמך. אז הקטע הזה של הוודאות זה משהו שמאוד מאוד מנהל אותנו, וזה מין הפער הזה שאנחנו מפחדים ליפול בו, הפער בין הציפיות שלנו לבין המציאות. ואנחנו מפחדים להיות במקום הזה שפתאום המציאות כאילו לא,
לא תתאים את עצמה לתוכניות שלנו. אני יכול לספר לכם, בטיול שלנו, התחלנו בנפל, היינו חודש בנפל, ואחרי חודש הגענו להודו. פעם ראשונה שאנחנו בהודו, את הטיול אחרי צבא לא עשינו, לא ויקי אשתי ולא אני, זה היה הטיול אחרי צבא שלנו, בגיל 44, 45, משהו כזה. ואנחנו מגיעים לדלהי, ואני כמובן מהנדס, מסודר, עשיתי הזמנה בבוקינג כמו שצריך, במלון, בדלהי. אגב, אתה לא יודע איפה להזמין, אתה נכנס לכל מיני פורומים, משפחות מטיילים, מטיילות, אומרים לך, בדלהי אתה צריך ללכת לישון באזור שנקרא המיין בזאר. זה מה שאתה קורא בכל הפורומים. מיין בזאר, מיין בזאר, מיין בזאר, אין לך מושג מה זה הדבר הזה. אל תאמינו להם. אל תאמינו להם, מגיעים לדלהי, לא צריך להגיע למיין בזאר. עזבו, לא, בטח לא לישון שם. קיצור, מגיעים לאזור הזה, ומגיעים למלון, אתם יודעים, אחרי טיסה, כבר עייפים, שדה תעופה, עתיקים, הכל, שלושה ילדים, אני מגיע לקבלה, אני אומר לו, יש לי כאן reservation, הוא מסתכל בנהרות שלו, אומר לי, yes, yes, I see your reservation, no rooms. אני אומר לו, מה? אני אומר לו, I have a confirmed reservation, יש לי הזמנה מאושרת, הוא אומר לי, yes, yes, you have reservation, no rooms. זה משהו שכמערבי אתה בכלל לא... אתה מבינים שאתה זה כאילו לא נמצא בסקאלה של האפשרויות אצלנו דבר כזה. זאת אומרת, יש לי הזמנה מאושרת בבוקינג, כאילו, סגרתי, חתום, נעול, confirmation mail, מה? No rooms. טוב, אתה כבר לא יודע מה לעשות, כאילו, אתה לא יודע איך להתמודד איתם בכלל עם הדבר הזה. אז אני אומר לו ככה בתקיפות ישראלית טיפוסית, אני רוצה לראות את המנהל, הוא אומר לי, yes, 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 נכנס איזה בחור... גג הייתי נותן לו 26, גג, כאילו, לא חושב שיותר מזה, ואומר לך, כן, כן, אני המנהל. אתה לא מאמין לו. אתה לא מאמין לאף מילה שלו. ואתה אומר לו, איך זה ייתכן, עשיתי reservation, יש לי זה, confirmation, אני אתלונן עליכם בבוק, אני אומר, לא צריך, הכל בסדר, אל תדאג, יש לי פה 6 מלונות ברחוב. איזה 6 מלונות, אתה בן 25, עוד החלב על השפתיים, מה אתה מבלבל את המוח, לא מאמין לו בכלל. הוא אומר לך, בוא אני אקח אותך למלון, תשאיר פה את הילדים עם הציוד, בוא אתה ואשתך, אני אראה אתכם מלון שיספק אתכם, הוא יותר יקר, יותר טוב באותו מחיר, אני מבטיח לכם תהיו מרוצים. טוב, מתחילים ללכת אחריו. הולכים ברחוב ופתאום אנחנו רואים איזה מלון שנראה דווקא בסדר כזה. הוא ממשיך ללכת ישר וכי אומרת לי, עזוב אותו, בוא ניכנס, אולי נמצא פה חדר בעצמנו. לא נהיה תלויים בו. נכנסים למלון והוא מתחיל לרוץ אחרינו וויקי לא רוצה שהוא יקלקל, אני אומרת לו, go away, go away. אומר לה, but this is my hotel. אתה לא מאמין לו, לא מאמין לו. ואז הוא נכנס מאחורי הדלפק, נכנס למחשב, מתחיל לתקתק לך, מוציא לך מפתח של חדר, אומר לך, בוא אני אראה לך פה חדר, רציתי לקחת אותך למלון אחר, הוא יותר טוב, אבל אני אראה לך גם פה וגם שם. זה אשכרה היה מנהל. קצור, ככה התחילה החוויה שלנו בהודו, אבל הפער הזה של המציאות מיד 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 מפיל אותך, אתה מפחד שפתאום משהו יתפוצץ לך. אז הנה החדשות, מקווה שלא מקלקל פה לאף אחד. יהיו פדיחות בחיים. יהיו כישלונות, יהיו אתגרים. המציאות לא תמיד מתאימה את עצמנו לתוכניות שלנו, והדבר הזה קורה. השאלה היא על מה אנחנו עושים עם זה. אבל העניין הוא שבאמת שהקסם הגדול בחיים שלנו קורה מחוץ לדבר הזה, קורה מחוץ לאזור הנוחות שלנו. בשבוע השני שלנו בטיול הגענו למקום בנפל שנקרא פוקרה. מפוקרה זה בעצם האזור שממנו כל הטרקים לאנפורנה יוצאים, עיירה קסומה, יש שם אגם גדול, וכל בוקר שאתה מתעורר, אתה רואה שם את הרכסים של האנפורנה, ואתה רואה את הנוף המדהים הזה של כל המצנחי רכיפה שם בשמיים, זה מראה מדהים, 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 מדהים. ובעיקר מדהים לראות אותו כשאתה עם שתי רגליים על הקרקע, כן? זה בעיקר, בעיקר, בעיקר מדהים. והילדים רואים את זה יום אחד, יום שני, יום שלישי, ואז מתחילות החפירות. אנחנו רוצים גם, מה גם? אנחנו רוצים גם למצנחי רכיפה האלה. אין מצב. אין מצב, אין מצב, תנסו להגיד לילדים, אין מצב, זה לא ממש עוזר, הם הרבה יותר משכנעים מאיתנו, ובאמת כמה ימים אחרי זה אני מוצא את עצמי באיזשהו ג'יפ מקרטיע ביחד איתם, מטפסים על איזשהו רכס, להר שנקרא סרנגקוט, גובה 2,200 מטר. העלייה לשם, על הג'יפ, בג'יפ זה איזה שביל צר כזה, שביל קורקר, אפר, תהום מטורפת, והג'יפ נוסע כמו מטורף. זה היה כל כך מפחיד, שאני רק כדי להבין עד כמה מפחיד זה היה, זה שהבן הגדול שלי, תומר, אמר לי, איזה מזל שבחזרה אנחנו יורדים בצניחה. ולא צריך לחזור בג'יפ, זה מטורף. מגיעים לשם ואתה רואה פתאום את הנוף הזה, לא רואים את זה כל כך טוב פה, אבל אתה רואה איזה נוף מדהים שם, כל האגם ופוקר הפרוסה לרגליך, ומלא מלא מלא מצנחים שם פרוסים כבר מוכנים, והמדריכים הנפאלים, אגב, זה מעליב לקרוא להם מדריכים, הם לא מדריכים, הם קוראים לעצמם טייסים,
אמיתי, זה הפיילוט, הם עושים את הדבר הזה 6-7 פעמים ביום, והטייסים הנפאלים מאוד יעילים, מארגנים את הציוד, ומגיע אליי טייס כזה, ומסביר לי שהוא יהיה הטייס שלי, תוך כדי שהוא מסביר לי, הידיים שלו זזות, והוא קושר אותי פה לרתמה, טק, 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 אני לא מבין מה קורה, הוא אומר לי, אוקיי, אתה רואה זה, שם אנחנו רצים, אני אומר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, לשם, לשם רצים, מה רצים? זה תהום, פה אדמה, למה ש... איזה אינטרס, מה? לא מבין מה הקטע, עכשיו הוא לא, אתה יודע, גם אין תקשורת, הוא לא ממש מחכה לך, והוא אני מרגיש שהוא דוחף אותך, הרגליים לא זזות, זה קטע מטורף, הוא אומר לך לרוץ, הוא אומר לך, אבל אל תיתן לי לדחוף אותך, שתרוץ, אני אומר לו, כן, יש, יש, הרגליים לא זזות, עומדות, אני מרגיש שהוא דוחף, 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 פתאום 3 שניות ובום, שקט, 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 שקט מטורף, אתה לא שומע כלום, בעיקר אתה לא שומע את הרעש בראש, את הרעש הזה של הפחדים ושל למה זה טוב ולמה אני עושה את זה, כאילו שקט מטורף, חוויה מדהימה, והנה התובנה מהדבר הזה, זה שכשאנחנו עושים את הצעד, הפחד נעלם. תחשבו על זה רגע, זה פעולה מפיגה כל פחד, עיקרון לחיים, תעשו פעולה הכי קטנה בכיוון של מה שאתם רוצים, הפחד נעלם. זה קטע מדהים, זה צריך לחוות את זה כדי להבין את זה, אבל זה חוק ברזל, פעולה מפיגה כל פחד. הדבר הזה הוא מדהים, זה משהו שהוא, אני חושב שאתה כל החיים לא תשכח אותו, איך אתה לעשות משהו שכל כך כל כך מפחיד אותך, שהוא כל כך נראה לך לא הגיוני ולא מעשי ואין שום היגיון שתעשה אותו, אבל שאתה עושה אותו, זה פתאום אחר כך הכל משתנה. והעניין הוא שאתה עושה את זה פעם אחת, אתה יכול לעשות את זה עוד פעם. לא שזה פחות מפחיד, אם הייתם אומרים לי עכשיו ללכת לעשות עוד פעם את הדבר הזה, לא מבין את האינטרס. אגב, כמה ימים אחרי זה הם שכנעו אותי, לא יודע איך, לעלות על אומגה, באורך של 2 קילומטר, נפילת גובה של קילומטר, מהירות של 120 קמ"ש. כאילו, פסיכי לגמרי. אבל זה רק ההורים מסוגלים, הילדים מסוגלים לגרום לך לעשות דבר כזה. אז אני חוזר לשאלה אם יש לכם חלום. אוקיי? יש לכם חלום? אני רוצה לראות עוד פעם, למי יש חלום? יותר אנשים, כבר יותר טוב. עכשיו, כשאני אומר חלום, זה משהו שאתם כרגע לא יודעים איך לגרום לו לקרות. בסדר? אני רוצה עוד פעם להגדיר את זה. זה משהו שאתם כרגע לא יודעים איך לגרום לו לקרות. כי אם אני יודע איך לגרום לו לקרות, זה לא חלום, זה יעד. ויחלקו לכם עוד מין כרטיסיות כאלה, צהובות, שעליהם זה שיעורי בית, זה לא לעכשיו. עליהם אני מזמין אתכם לכתוב מה החלום שלכם. אני מזכיר לכם, חלום זה משהו שאני לא יודע איך לגרום לו כרגע לקרות. ותיקחו את החלום הזה, רק תרשמו אותו, עצם הרישום הזה, מה שזה עושה, זה מפעיל כבר את התמודה שלנו. ומה שזה עושה את התמודה שלנו, זה גורם לנו להתחיל לחשוב איך להביא לנו כל מיני הזדמנויות, אירועים, אנשים, כל מיני דברים שיעזרו לנו לגלות איך הדבר הזה באמת באמת אפשרי עבורנו. וכל מה שאתם צריכים לעשות, אגב, זה לא לדעת איך הדבר הזה יקרה. אתם צריכים רק לחפש את הצעד הבא. אוקיי? זה הרעיון. לחפש רק את הצעד הבא. כשדיברנו ויקי ואני על הרעיון הזה של לצאת ולצאת לטיול של שנה בעולם, לא היה לנו מושג איך זה, לא היה לנו מושג אם זה אפשרי או לא אפשרי, לא היה לנו מושג במה זה כרוך. מה שחיפשנו אבל, אתם מכירים, יש לנו היום כלי מדהים, זה נקרא גוגל, אוקיי, מכירים אותו? ואם תקישו בקוקל משפחות מטיילות בעולם, תגלו שיש מלא מלא אנשים שעזרו את זה לפניכם, וזה מה שעשינו, מצאנו מישהי כזאת, שטיילה אז משהו כמו 5 שנים עם 3 ילדיה בעולם, ויצרתי את הקשר, ועשינו את השיחות סקייפ, פעם היא הייתה בנפאל, ופעם היא הייתה בווייטנאם, וכל פעם הייתה במקום אחר בעולם, והיא נתנה לנו ייעוץ, נעזרנו בה, יובל דיבר על להשתמש במנטורים, זה מה שעשינו, גם לדבר הזה, נעזרנו בה, ובנינו תוכנית איך הדבר הזה קורה, ואיך הדבר הזה אפשרי. חזרנו מהטיול הזה לפני קצת יותר משנתיים, ובדצמבר האחרון חזרנו להודו, לגואה, עוד פעם. התמונה הזאת צולמה בדצמבר. ופשוט כל כך אהבנו את גואה וכל כך אהבנו שאתה שקט ואת זה, אז חזרנו לשם בדצמבר האחרון, היינו שם כמה שבועיים עם עוד חברים, וחזרנו לארץ. ואני הולך עכשיו לשתף אתכם משהו שמעולם עדיין לא שיתפתי בהרצאה. שבועיים אחרי שחזרנו מגואה, הבחנו לי גידול סרטני. והדבר הזה פתאום נופל עליך כרעם ביום בהיר. אתה לא יודע מאיפה זה הגיע, אתה רגע לפני שבועיים הייתה לחוף בגואה, מה הקשר עכשיו? כאילו, איך זה קשור פתאום לחיים שלך הדבר הזה? איך זה קשור אליי הדבר הזה? אבל דברים כאלה קורים לנו בחיים, אף פעם לא יודעים מאיפה זה מגיע. ברוך השם, אני עכשיו אחרי טיפולים, אחרי הכל. אגב, הנוף שלי השתנה מהדבר הזה לדבר הזה. אוקיי? ואתה לא נעים, אבל עוברים את זה. אני היום, ברוך השם, בריא, נקי,
הכל בסדר. אבל מה שאני רוצה להגיד בעניין הזה, זה שאנחנו אף פעם לא יודעים. אנחנו אף פעם לא יודעים מה יש לנו מאחורי הסיבוב, ואנחנו אף פעם לא יודעים מה מחכה לנו, והחיים שלנו פה זה סיבוב אחד כזה, אתם יודעים. לפחות מה שאנחנו יודעים כרגע, אולי יגלו עוד משהו אחר, אבל הזמן שלנו פה הוא באמת, באמת, באמת לא ארוך, ולדחות את החלומות שלנו לפנסיה, או לסאמדיי, או למשהו שמתישהו יתגלה, או שיהיה לנו הזדמנות, או שיהיה לי את הכסף, או שיהיו לי את התמיכה, או שבן הזוג יסכים. היום הזה אף פעם לא מגיע, היום הסאמדיי הזה, זה עכשיו. ותחשבו מה אתם יכולים לעשות עכשיו, קטן ככל שאפשר לעבר החלומות שלכם. כי החיים זה כמו לנסוע על איזשהו כביש מהיר כזה. ויש נתיב מהיר שכולם נוסעים בו, זה הנתיב של הממוצעים. זה כביש מהיר, מרובה נתיבים, מרובה מסלולים, כולם נוסעים, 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 נוסעים בנתיב הזה. אבל מדי פעם יש לנו איזושהי פנייה לאיזשהו מחלף כזה, צדדי, שאנחנו יכולים לקחת בו את הסיבוב. אבל זה כביש באמת של... זה באמת פנייה למקום שהוא קצת פחות, נקרא לזה, פחות נורמלי, כן? זה הנתיב היציאה הזאת. לפעמים כדאי לקחת אותה לנתיב שהוא קצת פחות נורמלי. אז אני רוצה לאחל לכם שתיקחו את הנתיב הזה לפעמים למשהו, נתיב שהוא לא נורמלי בחיים שלכם, שתיקחו לעשות משהו שהוא בשבילכם, בשביל החיים שלכם, בשביל המשפחה, של הילדים, כל אחד ימצא את הסיבה הגבוהה יותר בשבילו, למה הוא עושה את מה שהוא עושה, אבל החיים באמת קצרים מדי, אני חושב, בשביל להמשיך להיות ממוצעים או להמשיך להיות נורמליים. אז אני מאחל לכם באמת הצלחה בדבר הזה.